לירן יחי, והיום אנחנו נקרא פסוק מהתנ"ך, על פרק מהתנ"ך עמוס שמדבר על המלחמה שהייתה, מלחמת עזה בעזה. דברי עמוס אשר היה בנקודים מתוקה אשר חזה אל ישראל בימי עוזיה מלך יהודה ובימי ירבעם בן יהוש מלך ישראל. שנתיים לפני הרעש, ויאמר אדוני מציון יפעג ומירושלים ייתן קולו, והבלו נאות הערים ויבש ראש הכרמל. אמר אדוני אל 3 פשעי דמשק ועל 4 ועל דשום בחרצות הברזל את גלעד, ושלחתי אש בבית חזל ואכלה ארמונות בן הדד. זה מן פסוק שזה, ועכשיו אנחנו נגיע ממש לעיקרי. אתה טוב. ושלחתי אש בחומות עזה ואכלה ארמונותיה ויושב מאשדוד ותומך שבט מאשקלון. תבינו מה זה אומר, הוא שלח אש, קסאמים, גרדים מעזה ויפגע, רשום מפגע באשדוד ואשקלון. אתם יכולים לראות את זה. בבקשה, תעשה פה קלוז-אפ. הנה, ושלחתי אש מחומות עזה. אתה יכול להראות לי את זה? בבקשה. ושלחתי אש בחומות עזה ואכלה ארמונותיה והחקרתי והבלו שערי ויושב מאשדוד ותומך שבט מאשקלון. אתם יודעים מה זה אומר? שהכל כתוב בתורה, הכל מידי שמיים. זה מה שיש לי להגיד לכם. תודה. יש שאלות? כן, הייתי בשיעור תורה. מן הסתם, אתמול היה לי שיעור תורה ודיברנו על אחשוורוש ועל הזה, כי אנחנו קוראים מהגמרא, אם אתה יודע מה זה גמרא. טוב, שלום לכם, אנחנו בפינה של עומר, הפינה של הבדיחות שלו.